תושבות ותושבים יקרים, חג הפסח הוא סיפורו של עם ישראל כולו. עם אשר יצא מעבדות לחירות, הקים את ארצו, בה אנו חיים כבני חורין. השנה המילים הללו מקבלות משמעות היסטורית. אנו נמצאים בעיצומה של מערכה קיומית, מול אויבים רחוקים וקרובים, שמנסים לערער את ביטחוננו. אל מול השנאה שלהם ניצבת הרוח הישראלית, רוח הניצחון של העם היהודי. כאן אצלנו בקריית אתא, אני רואה את הרוח הזו בכל יום. אני רואה קהילה חזקה ומאוחדת. החוסן שלנו לא נמדד רק במילים, הוא נמדד במעשים, במאות מתנדבות ומתנדבים שעושים לילות כימים, בערבות הדדית ובאהבת אמת של אדם לחברו. המעשים האלה ממלאים אותי בגאווה על האנשים הנפלאים שהופכים את קריית אתא לעיר כל כך מיוחדת. בחג הזה אנו מצדיעים לדור הניצחון, ללוחמות ולוחמי צה"ל, כוחות הביטחון וההצלה, שעושים הכל כדי להבטיח את עתידנו ועתיד ילדינו. הם חומת המגן שלנו, ובזכותם, למרות כל הקושי והאתגרים, נחגוג את חג הפסח הזה בראש מורם. מאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה. זהו המסר של החג, וזו ההבטחה שלנו. מתוך עשן המלחמה נצא חזקים ומלוכדים יותר. אני מאחל לכם ולבני משפחותיכם חג של חירות, עוצמה ושמחה אמיתית. אני קורא לכם להמשיך ולשמור על הנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. פסח כשר, בטוח ושמח לכם ולכל בית ישראל.